תן לו גובה. שלום תומר. תומר בבריכה הראשונה שלו בחצר. הוא אוהב את תיזהר, אני מלא. אין לך לדאוג, הוא נמל נמוכים. תומר, תסתכל לאמא, תגיד שלום. הדג שלך פה. הדג שלך פה, חיפשת את הדג שלך. מי אוהב את הדג שלו? מי אוהב את הדג שלו? מי אוהב את הדג שלו? תומר. תומר? סליחה? ראו לך את התחת. תומר? כיף לך? אתה יכול לשחק עם עוד צעצועים, לא רק עם הדג. איך הוא רודף אחרי הדג? הוא רודף אחרי הדג. תומר! תפסת את הדג, זרקת את הדג ושוב פעם תפסת את הדג. תומר, כפיים, כפיים, לתומר יש. יפה. תומר, תן לי עם הנשיקה. תומר. הוא עושה תומר. בזהירות, בזהירות. שלום. וואו. בזהירות, בזהירות מתוקי. תומר! תומר! אבישי, לא קריא. לא, אני... עוד כמה דקות קצת, אני אשאר למקלחת חמה, וזה? טוב. טום-טום! טום-טום! טום-טומיקו! איך הוא נדבק לדג הזה? תומר, קח! כפיים! טום-טומיקו!